בתל אביב לפני חצות הרוח לא רוצה לנשור, ועל החוט לא מרפה אותי חונקת, בבית קפה בין השכונות עוד לא קיבלו את האורות. על כיסא ישן לבדי יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשת לסגת. ורוח באה מן הים, היא משליחה מבט קטן, אותי מזמינה לשבת. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז, שואלת, גרה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון, הלילה לא הולכים לישון. בתל אביב אחרי חצות עולים בחדר מדרגות, מוציאה מפתחות, פותחת דלת, שולחן קטן, שתי קורסאות, שואלת מה תרצה לשתות. אני מרגיש ממש כמו דמות מסרט, שתי כוסות על השולחן, והיא מוזגת ומוזגת, אותי גומרת. פותחת עוד יין לבן, זורקת לי חיוך קטן, לאט ללב שלי נכנסת. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז, שואלת, גרה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון, בין כל מה שקורה בינינו מדליקה מזגן בגלל החום. איזה חום, אולי נלך לחדר, אם אתה רוצה אתה יכול להישאר פה גם לישון. איזה לישון, הלילה לא עושים חשבון. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום, אולי נזוז, שואלת, גרה בדירה שכורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון, בין כל מה שקורה בינינו מדליקה מזגן בגלל החום. איזה חום, אולי נלך לחדר, אם אתה רוצה אתה יכול להישאר פה גם לישון. איזה לישון, הלילה לא עושים חשבון, הלילה לא